בוקר טוב, יום שני, פרשת במדבר, איש משפחותם לבית אבותם. ברור ממקומות שונים שבית אב מציין את האיחוד של השבט. היחידים מצטרפים תחילה למשפחות. המשפחות שאבותיהם מתייחסים לבית אחד חוזרות ומצטרפות לשבטים. והשבטים שאף הם מתייחסים לבית אחד מצטרפים בסופו של דבר לבית ישראל. שבטים אלה קרויים מתות. על שם הגזע האחד המשותף לכולם. והם קרויים בתי אבות על שם המשפחות הרבות היוצאות מכל שבט. בית ישראל מורכב בפועל מ-12 בתי אבות. כל בית אב מורכב ממשפחות שונות. ואילו המשפחות מהוות את היחידה הראשונה המצרפת את היחידים לקבוצה. שיטה זו של צירופי קבוצות מתקלה גם בשבט לוי שיצא מן הכלל כדי לדון כיחידה לעצמה. לוי הוא ישראל בפני עצמו, בזר אנפין. בני לוי, גרשון, קהת ומררי, יוצרים בתי אבות. בניהם של אלה, לבני, שמעי, אמרם, יצרם וכו', יוצרים את משפחות הלוי לבית אבותם. הנה זו סגולתה המיוחדת של הלאומיות היהודית. אנחנו לא רק לאום, אנחנו בעצם לאום שהוא משפחה. אנחנו אולי עם קטן, אבל משפחה גדולה. ככה אמר מי שאמר. הנה זו סגולתה המיוחדת של הלאומיות היהודית. כלל האומה תמיד נתפס כבית אחד, כבית ישראל. ובני האומה קרויים תמיד בני איש אחד, בני ישראל, זה השם שלנו. אולם יחד עם זאת, מתקיימות יחידות יחידות. המשועבדות לכלל הגדול ומוקפות על ידו. בתי אבות, משפחות. תפיסת האומה כבית ישראל וכל בני האומה כבני ישראל היא השומרת על מושג האומה היהודית, לבל יהפוך לרעיון מופשד של איחוד לא ממשי, או יתקיים רק כפיקציה, כאיחוד מדומה של נציגים בכירים בני מעלה. אכן האומה היהודית נתפסת תמיד בכלליות הממשית המאוחדת של בניה. הם מאוחדים על ידי עניין אחד הפועם בליבם פנימה. כל אחד מהם הוא חלק מוחשי של האיחוד הזה. אחד היה ישראל אבינו, אולם גם כשהיו צאצאיו 60 ריבו גברים, עדיין היו כולם חברים של בית אחד, בנים של איש אחד. עדיין חותמת אחת טבועה בליבם ובנפשם, ולכן קוראים לזה בית אב. והם מעבירים מדור לדור את המורשה שבידיהם של תפקיד אחד, של גורל אחד. אולם במסגרת האחדות היסודית הזאת ובעצם השפעתה, שומרים ומטפחים רב גווניות של תכונות המיוחדות לשבטים ולמשפחות. וכך תושג המטרה שכבר רמזנו עליה פעמים אחדות בספר בראשית. הייעוד האחד המשותף לכל אדם יוגשם על ידי כל פרט, למרות ייחודו. הוא יוגשם ברוב גווניות של סגולות ותכונות אופי, של מקצועות ועמדות חיים. והגשמה הזאת תהיה למופת לכלל המין האנושי. כל שבט בייחודו וכל משפחה בסגולותיה יאבדו את התפקיד המשותף של בית ישראל, יעצבו ויחנכו לו את בניהם ויורשו לבניהם. שום כך אין מאות אלפים של בית ישראל ניגשים כאן אל העדה כהמון בלתי מחולק. אלא הם נמנים למשפחותם לבית אבותם. הם באים משפחות משפחות. המשפחות מתייחסות לשבטיהם. מונים את הגברים, המשפחות של כל שבט, המשפחות של כל שבט באות לעצמן ופוקדים כל משפחה. אוקיי, הייחוס נקבע על פי האב בדברים האלה. מבין 20 שנה כל יוצא צבא בישראל. מה זה הצבא הזה? אז הרשב"ם אומר, כאן הולכים לצבא. אבל הרב הירש אומר, צבא איננו רק חיל מלחמה או שירות מלחמה. אף אין זו ההוראה הראשונה של התיבה. דבר זה בא במקומות שונים. ושווה כל בעל הצבא לעשות מלאכה באוהל מועד, לצבות צבא לעבוד, וכן במקומות אחרים. שהתיבה מורה בהם על עבודת הלווים באוהל מועד. ברור מכל המקומות האלה שזו הוראת צבא. צבא זה המון עשר למשמעת מפקד כדי לעשות את עבודת הכלל. או עבודה נעשית על ידי המון זה. וגם כאן אין צריך לומר שמדובר בשירות מלחמה, אלא יוצא צבא בישראל הוא כל אדם המחויב בשעת הצורך לצאת מחייו הפרטיים כדי להתגייס לעבודת הציבור. איפה אומר, אדם שהציבור יכול להתחשב בו לצורך ביצוע משימותיו, הרי זה כל זכר מבין 20 שנה ומעלה. ולפיכך בפרשת הלוויים, לא נאמר יוצא צבא, אלא בא לצבא. שכן, שם כל חיי הלוויים הם קודש לעבודת הכלל. בוקר טוב ושלום.